אוקיי, בוקר טוב לכולם. כמו שאמרתי, תודה שאתם מצטרפים לוובינר שלנו. אנחנו עכשיו כמעט כל שבוע אנחנו נעשה וובינר על נושא אחר. והנושא שאנחנו דווקא בחרנו לעשות השבוע זה דווקא על הנושא של HSS. ושימוש ב-HSS במצבים שונים ובמיוחד בעבודות שאנשים מכירים אותם כעבודות 2.5D, ומה שהם צריכים בעצם לעשות הרבה פעמים לקראת הסוף זה להשלים איזשהו שטח שמאוד קשה להם לעשות את זה בצורה אחרת, והכלי שבעצם יכול לאפשר להם לעשות את העבודה הזו זה בעצם הנושא של HSS. אוקיי, עכשיו לפני שאנחנו מתחילים רק רציתי להסביר לכולם שאם יש לכם שאלות, ואני בטוח שבסוף יהיה לכם שאלות, אפשר להיכנס בסוף לתוך ה-go-to-meeting, go-to-webinar, סליחה, ללחוץ על להרים יד, raise hand, ולכתוב שם את השאלה. בסוף אני אעבור על כל השאלות, ואני אנסה לענות לשאלות בצורה הכי טובה. אוקיי. אם אתם מסתכלים על החלק שיש לי פה, זה אחד החלקים, יש לי פה דווקא כמה דוגמאות דווקא די יפות. החלק הזה הוא בעצם חלק מאלומיניום, שהוא יחסית לא חלק קטן, הוא חלק שהוא בסביבות 604 מילימטר על 404 מילימטר לעומק של כ-60 מילימטר. עכשיו, התחלנו לעשות את העבודה הזו וחוץ, זה בעצם חלק דומה מה שהיה אצל הכוח שלי, פשוט עשיתי כמה שינויים שלא יזהה את זה בדיוק, אבל בעצם משהו קצת דומה לזה, ובעצם כשהוא עשה את העבודה הזו, הוא השתמש בזה, ואני עזרתי לו גם כן לנושא, בנושא של HSS, הוא בעצם התחלנו לעשות את העבודה הזו הכל מסביב, והתחלנו דווקא עם iMachining מסביב. ואני אראה לכם גם כן בנושא של iMachining, אני גם כן רוצה להדגיש את הקטע הזה שהיום אני כמעט בכל העבודות שלי ב-2.5D שאני עושה, מה שהייתי פעם עושה כפרופיל מסביב או עבודת כיס, היום אני עושה הכל כמעט ב-iMachining, בגלל אין טעם לעשות את זה במשהו אחר, זה בעצם לוקח לי, חוסך לי המון זמן בתכנות וגם כן כאב ראש במהירות וקדמות וכו' וכו'. זאת אומרת, זה כלי נהדר, בכל מצב אני יכול למצוא פתרון עם ה-iMachining מבחינת עבודת הורדת חומר. עכשיו, במקרה הזה התחלנו לעשות עבודה מסביב, מבחוץ, ודווקא עשיתי את זה ב-iMachining. עכשיו, הכלי שהשתמשתי פה זה דווקא היה כלי, דווקא כלי נהדר, זה היה כלי של איסקר, של שלוש שיניים טורבו, בחינת, מה שאנשים מכירים אותו כשלוש שיניים טורבו כדי להוריד את החומר בחוץ, ואני אראה לכם קצת את העיבוד הזה גם כן. אם אני אפתח את העיבוד הזה, אני אראה לכם את הגיאומטרי שעשיתי פה. כדי לעשות את זה בחוץ, אתם רואים שיש לי פה בעצם פלטה, ואני לא רציתי לנתק את הפלטה מסביב, תפסתי את זה עם ארבע ברגים, אבל עשיתי גיאומטרי כדי להשאיר את הבלוקים האלו מסביב, כדי שהחלק עדיין יהיה תפוס למטה. זאת אומרת, למה אני לא הולך, יש שם עודף חומר למטה, אז הוא יחזיק את החלק הזה לאורך כל הדרך. עכשיו, אם אני מסתכל ממעלה, אני רואה שבעצם הגיאומטרי שלי הולך פה מסביב, עשיתי מין תעלה כזו פה, וכל האזורים האלו פה, וכך הוא בעצם עשה את העבודה הזו, את הגיאומטרי הזו. עכשיו, אם אני מסתכל על הכלי בעצמו, זה כלי 16 מילימטר, אורך הלהבים שלו אורך החיתוך זה 32 מילימטר, עם שלוש שיניים בכלי הזה. אוקיי? ודווקא הכלי הזה הוא בולט 70 מילימטר מהתפסנית, ולא היה לי שום בעיה לעבוד עם הכלי הזה. אוקיי, אנחנו יכולים לראות שפה אני יורד 60 מילימטר, בעצם 61, שיהיה לי קצת לעבור קצת את החלק בעצמו. ובטכנולוגיה וויזרד פה אנחנו רואים שאני עבדתי פה במשינינג לבל 6,
אבל לא סתם 6, הבאתי משני לבו 6 טורבו, בגלל זה חלק אלומיניום יכולתי פה להיכנס במהירות, כמעט מהירות עשי. אוקיי, פה אנחנו גם כן רואים שאני עשיתי פה איזה 2.5 עשיריות לגמר, ואם אני עשיתי פה את הסימולציה בחלק הזה, סליחה רגע, דווקא נראית סימולציה על משהו יחסית קרוב למכונה בעצמו, אנחנו רואים שהוא בעצם עובד, בונה את התעלה פה בפנים, מנקה את הכל, ודרך אגב הוא עשה את זה יחסית די מהר, די מה, אני אפסיק אותו רגע, ואני אעשה את זה במשינס, בסולד וריפיי, נראה את זה קצת יותר טוב, גם כן עם הזמנים, ואנחנו רואים שהוא עושה את התעלה מסביב, עכשיו, בגלל שהעומק שלו הוא 61 מילימטר, הוא עושה את זה בשלוש שלבים, הוא עושה את זה באופן אוטומטי, מחלק את זה, וכל העבודה הזו, אם אנחנו מסתכלים על זה, הזמן, אם אני לא טועה, לוקח לו בסביבות ה-10 דקות, זה בעצם, באמת, קצת יותר, סליחה, בסביבות 12 דקות זה לקח לו, אבל זה פלטה די גדול, וכך הוא עושה את הפלטה הזה. אוקיי. עכשיו, כמובן, העיבוד הבא, שעשיתי לו היה גם כן עיבוד גס אחר שהייתי צריך גם לנקות את האזורים האלו אז גם פה השתמשתי ב-eye machining בואו רק נעשה ישר את הסימולציה וגם פה אני רואה שעשינו כל הקטע הזה פה עם eye machining כדי לנקות את כל האזור הזה שזה גם כן לקח לנו איזה שתי דקות עשיתי גם כן את העיבודי פיניש עם ה-eye machining מסביב פה וכן הלאה המשכתי על החלק הזה גם כן את הכיסים האלו שיש פה בפנים עשיתי אותם עם eye machining אתם רואים שבעצם כל החלק מבחינת ה-2.5D עשיתי אותו עם ה-eye machining בעצמו דבר גם כן חסך לאבד טרחה מבחינת לחישוב את, הזמן, את הקדמות והסיבובים וגם כן את העומקים הכל ממש עבד פה פיקס על החלק הזה אוקיי, אחרי זה כמובן היה לי כל הקידוחים שהייתי חייב לעשות. עשיתי גם כן עבודת פרופיל, שכשמתי, בואו נסתכל בעצם מה זה היה, זה הפרופיל הזה, סימולציה, ומסתכל פה, בעצם החורים האלו הם חורים יחסית די גדולים, פשוט כשמתי אותם, קדחתי אותם ואחר כך כשמתי אותם. יפה. עכשיו הגיע הקטע שהייתי חייב לעשות את הפינות האלו. ובואו נראה בעצם איך השתמשתי ב-HSS כדי לעשות את זה. יש לי פה את העיבוד HSS, זה מה אני יוציא את זה מפה שאנחנו יכולים לראות את החלק כמו שזה, עכשיו ככה. יפה. אם אני מסתכל על העיבוד HSS, עשיתי ככה, אמרתי שאני רוצה לקחת סוג של עיבוד שנקרא Parallel to Curves, מה זאת אומרת? אם אני אבטח את הגיאומטריה, אני פשוט אמרתי, תשמע, אני רוצה לעבוד על המשטחים האלו, שימו לב שהוא לוקח את המשטחים, לוקח את כל המשטח, גם מצד השני, אוקיי? ואת ה-edge curve, אני רוצה שהוא ילך לפי הצורה של הקו, זאת אומרת, הוא ילך במקביל לקו הזה על המשטח הזה פה. תכף נטפל, נראה גם כן איך מנעתי ממנו גם כן לעבור את הקטע הזה שלא יהרוס לי את החלק כמובן. הכלי שהשתמשתי היה כלי כדורי 12 מילימטר ויש לי פה את הפרמטרים שלי כמה לעבור הצידה, איזה סקלאפ לעבוד שם. עכשיו, יש עוד דבר שנכנסתי דבר שנקרא roughing. עכשיו, אם אני מסתכל על החלק הזה, יש לי פה בעצם הרבה חומר עוד להוריד פה. זה לא חלק שאני הולך אך ורק פיניש. אני חייב לעשות קודם עיבוד גס פה. אז יש גם כן ב-HSS אופציה לעשות עיבוד גס. אני יכול להגיד לו, מולטי פאסים, תעשה הרבה פאסים. כשאני אמרתי לו, תעשה 4 פאסים ממרחק כל 3 מילימטר. ובסטוק דפינישן אמרתי לו תתייחס
אך ורק איפה שיש לי חומר גלם. אם אני מסתכל פה בקטע הזה, אני רואה שיש לי פה באזור הזה, יש לי חומר שאני צריך להוריד. זה החומר גלם שבעצם נשאר לי. אוקיי? והוא יעבוד אך ורק באזורים האלו שם. עכשיו, עוד דבר, אמרתי לכם בהתחלה, שאני חייב גם כן לגרום, לדאוג, שהכלי שהוא יורד פה מהצד, הוא גם רואה את השטח הזה, שהוא לא ימשיך הלאה לתוך השטח הזה, אז השתמשתי גם כן באופציה שנקרא גאוג' צ'ק. מה זה בעצם גאוג' צ'ק? גאוג' צ'ק אומר, תבדוק שאני לא חודר לתוך משטחים מסוימים. ואני פשוט אמרתי לו, הדרייב סרפיס שלי זה בעצם הגיאומטרי שלי. אוקיי? דרייב סרפיס זה הגיאומטרי שלי, הסרפיס שלי. תדאג שהמחזיק והקנה של הכלי לא ייגע בזה. פשוט יתעלם מהאזורים האלו שם, שלא יעשה שום טרופה שם, ואז מה שקורה הוא בעצם לא יעבוד שם. יגיע רק איפה שהוא יגיע, מגיע לאזור הזה, הוא כבר לא יכול ללכת לעוד אזור בכלל. עכשיו, אחרי שאני מסיים את האזור הזה, ודרך אף שכך, יהיה לכם זמן בוובינר לשאול את השאלות אחרי הקטע הזה, בואו נסתכל כרגע על הסימולציה. ואם אני מסתכל, בואו נעשה את זה לאט לאט, אני רואה שהוא בעצם, הוא מנקה קודם עיבוד גס מסביב, אחר כך הוא מסיים גם כן את השטח בסוף, עושה את העיבוד על השטח הזה בעצמו. הוא עושה את זה בעצם על כל ארבע השטחים, למה בחרתי את כולם כאזור איפה שאני רוצה לעבוד. וככה השלמתי את העבודה הזו עם ה-HSS. ואם רוצים לראות את כל החלק מההתחלה עד הסוף, אני יכול להריץ אותו, ואנחנו רואים את כל העיבוד של ה-I machining פה. איך שהוא מסיים את התעלות האלו. אחר כך הוא יחסו את הדברים האלו וגם את הכיסים. מסיים את החורים האלו שמה, עכשיו עשה את התעלות האלו, ואחר כך, כמובן בסוף, מה אנחנו צריכים לעשות? כמו מישהו שיודע שלא רוצים לחתוך את הידיים, אז מורידים את הגרדים גם כסף. אז גם דאגתי גם כן להוריד גרדים עם הכלי, על כל האזורים האלו. וככה בעצם אנחנו רואים, יש לי פה עבודה 2.5D, ואיך השלמתי את העבודה עם ה-HSS בחלק הזה. אוקיי, אני אבטח חלק אחר, חלק נוסף. סליחה. אני אקח חלק כזה. אוקיי, בחלק הזה יש לי גם כן אזורים שאני יכול לקסם את האוקו מסביב, אבל יש אזורים כמו בשטח הזה פה, גם בשטח הזה, גם בצד השני, גם פה, זה פאזה יחסית די גדול, ואם לא היה לי כלי של פאזה גדול לעשות אותו, אני יכול לסיים אותו גם כן בשימוש ב-HSS. אוקיי, גם פה עשיתי עבודות טהור של 2.5D, בואו נסתכל על כל החלק עם החומר גלם שלו, עם המתקן, יש לי פה את החומר גלם שלי, יש לי גם כן מתקן, ואולי יש לי גם עבודה בסוף בצד, כמו שאנחנו רואים פה, וככה בעצם תפסתי את החלק. יפה. עכשיו, העיבוד הראשון כמובן, עשיתי פייס מלמעלה, הורדתי את החומר גלם למעלה, אחר כך עשיתי פרופיל למעלה, רק כדי לראות לכם מה עשיתי פה בפרופיל. לקחתי פשוט גיאומטריה שהולך מפה לצד השני פה, והשתמשתי בתוך הטכנולוגיה שלי, השתמשתי ב-clear offset, רק לנקות את האזור הזה שם.
אז רואים גם כן פה את הנושא של פרופיל פשוט כדי לנקות את האזור. יפה. עכשיו, האזור השני שעשיתי היה האזור הזה פה, ופה אני החלטתי גם כן להראות כהדגמה, הראיתי פה גם כן את הנושא של eye machining, שבעצם ניקיתי את כל האזור הזה פה עם העיבוד של eye machining, אבל לא רק פה, עשיתי את זה גם כן מסביב. בעצם לקחתי כל החומר גלם שנשאר לי, כולל הדבר הזה פה, ובעצם ניקיתי את כל האזור מסביב. בואו נסתכל אם אני רוצה בתוך העיבוד, נסתכל על הגיאומטרי שלי, שתבינו בדיוק מה עשיתי פה. הגיאומטרי שלי היה פשוט גבול חיצוני וגבול הפנימי, שהגבול החיצוני מוגדר כאזור פתוח. וככה עשיתי את הגיאומטרי שלי. נסתכל על הסימולציה של Source Verify, ואנחנו רואים, פה אנחנו רואים את כל החלק שלי, עובד מסביב, ועשה את הכל מסביב עם ה-eye machining. כמובן בעיבוד הבא הייתי חייב לעשות גמר, אז גם עשיתי גמר מסביב עם eye machining. אחר כך עשיתי עוד עיבוד של eye machining בתוך האזור הזה פה, בתוך הכיס הזה. כל זה נעשה עם eye machining, וכמובן גם הפיניש עשיתי פה גם עם הנושא של eye machining. יפה. כמו עוד פעם, אתם רואים, כל חלק היום שאני עובד איתו, אין שום סיבה שכל העיבודים מסביב, גם את הפיניש ב-2.5D, גם פיניש וגם גמר, גם עיבוד גס וגם גמר, לעשות אותם עם eye machining. זה חסך לי עוד פעם, אני רוצה להדגיש את הקטע הזה, פשוט חסך לי הרבה זמן תכנות מבחינת קדנות וסיבובים, וכמובן עוד יותר טוב, חסך לי הרבה זמן עבודה וגם חסך לי כלים בחלק הזה. אוקיי, הלאה, בואו נמשיך הלאה. עשיתי פה כמובן eye machining גם בתוך החור הזה, כמו שאתם רואים, וגם עשיתי שם finish. ועכשיו התחלתי את העיבוד של ה-HSS. בואו נסתכל על העיבוד של ה-HSS שעשיתי פה. גם פה עשיתי parallel to curves, כמו שהחלק הקודם. אם אני עושה הגיאומטריה שבחרתי, בחרתי פה בעצם את שני המשטחים האלו שאני רוצה לעשות אותם, וה-edge curve שלי במקרה הזה היה שני הקווים אלו שיש שם למעלה. וזה היה דווקא יחסית די פשוט, פשוט כלי מאוד פשוט להשלים את עבודת השתיים וחצי שלי. שימשתי בכלי 8 מילימטר, את ה-step over, איך שאני רציתי לעבוד אותו. פה במקרה כזה לא היה לי שום צורך להשתמש בגאוס צ'ק, אז לא הייתי, אז לא השתמשתי בזה. אוקיי? בואו נסתכל על הסימולציה בעצמו, סליחה. כן. כלי, בואו ניקח את הכלי שלי. לא הגדלתי פה כלי, אז אני אגדיל את הכלי עכשיו. 8 מילימטר. ופשוט נעשה לו save and calculate. אם אני מסתכל בסימולציה, אני רואה שבעצם עשה לי את כל החלק הזה כמו שרציתי. בעצם יש לי פה את כל הרדיוסים, השלמתי את הרדיוסים האלו פה. עכשיו, גם בעיבוד הזה השתמשתי ב-HSS. מה זה בעצם העיבוד הזה? העיבוד הזה הוא בעצם הפייסים שיש לי בצד השני פה. גם זה, עשיתי את זה עם ה-HSS. באותו צורה, parallel to curves, עם כלי אחר לגמרי, פה השתמשתי בכלי רגיל.
אפילו כלי רגיל, לא חייב להיות כדורי במקרה הזה. במקרה הזה השתמשתי בכלי רגיל, מסתכל על הסימולציה, ונראה שבעצם הרעתי עם הכלי הזה, ניקיתי אותו גם עיבוד גס וגם עיבוד פיניש, עשיתי עם ה-HSS. כמובן, יש לי פה את שאר החלק, ובואו נסתכל רק מהיר מאוד על השאר החלק בעצמו, ואנחנו רואים שבעצם בגלל שאני מחזיק את החלק, בגלל שאני חייב לעבוד גם כן בכיוונים אחרים, השתמשתי בתוכנית במה שנקרא אינדקס של 5 צירים, כדי להשלים את כל העבודה. כמו שראיתי לכם קודם, החזקתי את זה במתקן כזו, שמאפשר לי לעבוד מכל הצדדים. בואו נסתכל דווקא בסימולציה. אני אסתכל בסימולציה שנקרא Machine Simulation, שרואים את כל המכונה בעצמו. סליחה. אוקיי, רואים פה את כל המכונה. בואו נוריד פה את ה... זה נראית רק את החלק עם ה... פה בעצמו, ואנחנו רואים, עושה את העיבוד למעלה, עשה את ה-i machining פה בצד הזה, נחצה טיפה יותר מהר, משלים ממש יפה מסביב הכל ב-i machining, הוא עושה את זה דווקא די ביעילות. גם את הכיס שיש לו בצד הזה, גם כן עושה את זה ב-i machining כמובן. זה עושה את זה במצב של טרוקוידיו, מנקה את הפינות גם כן. ואין מצב, בגלל שהוא עושה טרוקוידיו, אין מצב שהוא חודר לתוך פינה, ומה שעובד זה ממש הכל טנג'נטים. פה זה ה-HSS. עכשיו פה אנחנו רואים שגם את האזור הזה, את התעלה, התעלות האלו, עשיתי את זה עם i machining. פשוט השתמשתי באינדקסליה למכונה הזו, השתמשתי ב-i machining, פה גם כן, ראיתי כל הגרדים על החלק הזה גם כן באינדקסיאל. ופה השלמתי את כל מה שיכולתי לעשות בחלק הזה, בתפינה הזו, ודווקא עשיתי דווקא הרבה עבודות רק בתפינה הזו בעצמו. וככה עשיתי גם כן i machining והשלמתי עם ה-HSS. אנחנו רואים גם כן שבעצם ה-HSS הוא כלי שיכול להשלים לנו את העבודות שמאוד לפעמים אנחנו מנסים לשבור את הראש איך אני אשלים את השטח הזה או שטח כזה. HSS זה כלי מושלם כדי להשלים את העבודות שלנו. בואו נלך לעוד חלק. יש לי עוד שני חלקים שאני רוצה להראות לכם. יופי, יש לי גם חלק כזה. אוקיי, גם החלק הזה, כמו שאתם רואים פה, יש לי את העבודות מסביב שאני צריך לעשות, והכל יחסית די פשוט, יש פה כיסים, פרופיל מסביב, יש פה את המדרגות האלו, גם קידוחים מהצד, אבל מה? יש פה את השטחים האלו, ולא רק את השטחים האלו, יש לי גם כן את הרדיוסים האלו, ואני בעצם רוצה להשלים את העבודה הזו. אז גם פה השתמשתי בהתחלה השתמשתי בפייס מלמעלה, אחר כך השתמשתי בפרופיל כדי לראות שאפשר לעשות עבודות גם בעבודות פרופיל, ואחר כך התחלתי להשתמש ב-i machining. וב-i machining, מה עשיתי פה ב-i machining? עשיתי ככה, בעיבוד הזה עשיתי את כל מה שהיה לי פה, את הכיסים האלו, כל המדרגה הזו החיצונית. אם אני אעלה לכם את זה בתוך הסימולציה של Solid Verify, אנחנו רואים שהוא בעצם את כל האזור הזה מסביב, כל המדרגה הזו, הוא בעצם הורדתי את כל החומר הזה עם i machining. ועשיתי את זה כמובן
בשני צדדים. דרך אגב, עבודה בעצמו עשיתי איתו אך ורק בצד אחד, אבל פה השתמשתי, בגלל שהבית שלי היה באמצע, השתמשתי באופציה בסולדקאם של טרנספורם. אם אני עושה כפתור ימין על זה, יש לי פה מה שנקרא טרנספורם, מי שלא מכיר, אפשר לקחת את העיבוד הזה, ועשיתי פשוט רוטייט. רוטט מסביב לבית לצד השני, וככה השלמתי, עשיתי את העבודה אך ורק בצד אחד, ואחר כך פשוט אמרתי, תעשה את זה גם בצד השני, בעיד סיבוב. אוקיי, גם את העיבוד פיניש, שדרך כלל העיבוד פיניש אני עושה, רק למי שלא יודע, אפילו כשאני עושה עיבוד פיניש ב-iMachining, iMachining באופן אוטומטי לוקח בחשבון שזה עיבוד פיניש, ואת הקדמה של הפיניש הוא טיפה יותר איטי, כדי שיהיה הכי מתאים לעיבוד פיניש. אמנם הרבה יותר מהר מעבודה רגילה שאתם רגילים לעשות, אבל יותר איטי מהעיבוד גס, וכך הוא יוצא לו גם כן שטח ממש מושלם על החלק הזה. אוקיי. גם בעיבודים אחרים, גם בתוך הכיס הזה, עשיתי iMachining, חדעתי פשוט בפנים, גם פיניש עשיתי שם, גם iMachining בתוך על המדרגות שיש פה, כל זה גם כן השלמתי את זה עם iMachining, עיבוד גס, גם את הפיניש שלו, וגם לראות שיש לנו עדיין קיים עבודת כיס רגיל, אני יכול לעשות גם עבודת כיס רגיל, אבל אחר כך הגעתי לקטע של ה-HSS. ובואו נסתכל מה שעשיתי פה. קודם, בעיבוד הראשון, יש לי פה בעצם שני עיבודים HSS. מה עשיתי בעיבוד הראשון של HSS? אמרתי, תשמע, אני רוצה לעשות מה שנקרא morphed between two adjacent surfaces. מה הכוונה? אני אמרתי, תשמע, אני רוצה לעבוד על השטחים האלו, כמו שאתם רואים האלו. אני רוצה לעבוד על השטח הזה וגם על הרדיוס הזה פה. ואמרתי לו שאני רוצה לעשות morphed בין שני משטחים, שאני רוצה שיתחיל מהצורה של השטח העליון פה למעלה, וכשיגיע בחינת הצורה שלו, לשטח הזה. זאת אומרת, בעצם הוא בעצם מתחיל מהצורה העליון ככה, ולאט לאט מגיע לצורה שיש על הצו, על הקו הזה. אבל עכשיו, השתמשתי בכלי כדורי, של 10 מילימטר כדורי, אבל למדתי לו, בואו נתחיל בהתחלה, בואו נחזור לפה, בואו נשאיר לו קצת עודף חומר, לא להגיע עד הגמר. ואמרתי לו, גם כי תעשה קודם עיבוד גס. עכשיו, כשאני עושה עיבוד גס, אמרתי לו גם כן, בגלל שאני עושה עיבוד גס, אני אמרתי, בוא נרד כל 3 מילימטר. נעשה מדרגות יחסית יותר גדולות, שלא צריך לקח ממש עדין פה. בוא נסתכל מה שתי פה בסימולציה בעצמו. אנחנו רואים ש... אני עושה את העבודות שלי על השטח הזה, בואו נלך איתו עד הסוף כבר. עושה את העבודה שלו שם, בואו נלך עכשיו עד הסוף, ובעצם הוא עושה את זה בשני צדדים. למה שני צדדים? בגלל גם פה אמרתי לו תעשה רוטט. יפה, אבל זה היה עיבוד גס, ואחרי זה עשיתי פשוט עוד עיבוד, שזה בעצם היה גמר, שבעבודת הגמר שלו לא נתתי לו שום עיבוד של, עיבוד גס, רק אמרתי לו, תשים לב, רפינג, אין פה שום דבר של עיבוד גס. פה פשוט נתתי לו להגיע עד לאפס, ובטור פרמטרים יש לו סקלופ הרבה יותר קטן, ואם אני מסתכל על הסימולציה שלו, אני רואה שבעצם פה הוא עובד על החלק הזה, על השטחים האלו, ואנחנו רואים שהוא התחיל ישר ולאט לאט הוא משנה את הצורה שלו עד שהוא יגיע למטה. בואו נשלים את זה עד הסוף, כך הוא בעצם משלים את כל העבודה שלו, ועושה את זה כמובן גם בצד השני פה, כמו שאתם רואים,
וככה הוא בעצם השלים את זה. זאת אומרת, כל העבודות שהוא היה צריך לעשות, הוא עשה, כולל לסיים את השטחים האלו, וזה, הוא עשה את זה ב-HSS. עוד מקרה שמאוד קל לי לעשות עבודה, השלמה עם ה-HSS. Okay, בואו נלך עכשיו לעוד חלק. וחלק הבא שאני רוצה לראות לכם, אני הולך לראות לכם את החלק הזה, אמנם כרגע על העבודה הזו אין פה HSS, אבל זה בעצם חלק שעשינו באחד הוובינרים הקודמים שלנו, ואני רציתי רק קצת לחזור על הקטע הזה, ויש אנשים שפספסו את זה וכדאי עוד פעם לעבור את זה. אם אנחנו מסתכלים על החלק הזה, אנחנו רואים, כלכאורה, אנחנו רואים קופסת אלקטרוני טהור. כמו קופסת טיפיקל, מה שנקרא, טיפוסי, קופסת אלקטרוני, ומה שאני רציתי לראות לכם פה בחלק הזה, איך אני משתמש ב-3D eye machining כדי להשלים את העבודה, לעשות את כל העבודות האלו מבחינת הוצאת החומר. אם אנחנו מסתכלים על החלק הזה, אנחנו רואים בחלק הזה, יש פה מדרגות שמגיעים עד לפה, יש פה מדרגות שמגיעים עד השטח הזה פה, יש פה גם כן עד לפה, עד השטח הזה שמה, גם שטח פה. בעצם יש פה כל מיני מדרגות שונות, שאם הייתי עושה את זה בעבודות 2.5 רגיל, הייתי חייב לעשות הרבה גיאומטריות שונות כדי להשלים את העבודה. ופה השתמשתי דווקא ב-3D eye machining, כדי בעצם להוציא את החומר גלם מפה. בואו נסתכל, עוד דבר אחד, אני גם כן הסתכלתי, שראיתי, די מה, יש לי פה חור, בואו קודם נקדח את החור הזה. ובעצם, אם אני מסתכל על הסימולציה של העיבוד הראשון, אני רואה שבעצם, אני אעשה את זה בסולד וריפיי, שבעצם מה עשיתי פה? פשוט קדחתי חור יותר קטן מהחור שאני צריך להגיע אליו בסוף, אבל חור שאני יכול להתחיל איתו. עכשיו, כשהתחלתי עם ה-eye machining, עם ה-3D eye machining, אני לא אמרתי לו הרבה דברים. סך הכל, מה אמרתי לו? הטארגט הוא קבל אוטומטי. הכלי, נתתי לו איזה כלי לעבוד, אמרתי לו, בוא תעבוד עם כלי 12 מילימטר, ו... הוא עובד ב-Level 6, בחלק הזה, ובטכנולוגיה, אמרתי לו, בוא תשאיר חומר מסוים על הקיר, ויש פה מה שקרה הרפטרף. מה בעצם הולך להיות פה? בואו נחזור רגע לטכנולוגיה וויזר, ואנחנו רואים שהוא בעצם, בגלל העומק שהוא יכול להיכנס, הוא קודם נכנס למקסימום עומק שהוא מסוגל לעשות. וזה בעצם מה שאנחנו רואים פה. הוא יורד במכה אחת, למקסימום עומק שהוא מסוגל לעשות. אחר כך, איך הוא משלים את העבודה על המדרגות האלו, אם הוא ירד סך הכל מדרגה אחת? בתוך הטכנולוגיה יש לנו את הרפטרף, שבעצם הוא משתמש בפונקציה שנקרא סקלופ. והסקלופ הזה, אם נסתכל עליו, הוא בעצם בונה מסביב שטח במרחק מסוים מהשטח שעבד, שהוא צריך להגיע אליו, ולפי זה מה שקורה בעצם הוא בונה מדרגות. עכשיו, פה בגלל זה קירות ישרות, אז פה אין לו מדרגה לעבוד, אז הוא פשוט לא יעשה מדרגות כלפי מעלה, אבל פה יש לו מדרגה. והוא יגיע, אוקיי, פה הוא יכול לעשות מדרגה, אז הוא בעצם עושה סקלופ על החשת הזה, בעצם עובד על השטח הזה בלבד. וגם כן, אחר כך עולה למדרגה הזו פה, בעצם... הוא בעצם יקבל עליות במדרגות שונות. בואו נסתכל על זה בעצם בתוך הסימולציה בעצמו. אוקיי, רק שנייה. יש פה דבר שהקדמות שלי היו מהר מדי מבחינת המכונה שאני הולך להשתמש בזה. אוקיי. זה יכול לקרות, אני פשוט במשינינג דאטה שיש לי פה
אני אקטין את המקסימום פיט שלי, כן. שיחקתי עם זה קצת קודם, טעות שלי. אני אקטין את הסיבובים שיש לי פה, את הקדמה שיש לי פה, סליחה. בואו נחזור לעיבוד הזה, נעשה לו חישוב עוד פעם. רק שנייה. עוד רגע. אוקיי. בואו נסתכל עכשיו על העיבוד. בסוף Verify. אנחנו רואים פה את החור שיש לו פה, ואנחנו, בואו נתחיל את העיבוד שלו. דבר ראשון, אנחנו רואים, בואו נלך מהר מדי, אוקיי? נתחיל איתו קצת יותר לאט. אנחנו, דבר ראשון, אנחנו רואים שהוא יורד את כל המדרגה שלו מבחוץ כדי להשלים. עכשיו, שים לב, יש לו כבר חור, ואני לא אמרתי לו להיכנס לתוך החור. הוא באופן אוטומטי מזהה שאין פה כבר חומר יותר, והוא משתמש בזה לטובתו כדי להיכנס ישר לתוך החור. וכך הוא בעצם חוסך לו את האופציה שהוא צריך לעשות פה כניסה בהליקל. בואו נמשיך את העבודה. הוא מסיים עכשיו את כל האזור שם בפנים. עכשיו מנקה את כל המדרגות שיש לו שמה. ובעצם אנחנו רואים כל מדרגה, הוא מנקה גם כן כל מדרגה שמו שאתם רואים פה, עולה על כל אחד מהם, כולל המדרגה הזה למעלה, אבל שים לב גם כן יש אזורים שהכלי הזה לא היה מסוגל להיכנס. אז אם אני מסתכל בעיבוד הבא, השתמשתי פה בעצם עם כלי קצת אחרת, שהוא כלי יותר קטן. בואו נסתכל כרגע על הסימולציה שלו. ואני רואה שבעצם סליחה, לא ראיתם את זה. בעצם הוא מנקה את כל הפינות, כל האזורים שלא היה מסוגל להיכנס קודם. הוא בעצם עשה את זה בלי שאני אגיד לו משהו מיוחד, הוא פשוט השלים את זה ככה. עכשיו, לסיים את החלק הזה, עשינו את זה עם HSM פריזמטיק. פשוט לקחתי עיבוד פריזמטי של HSM, לקחתי לו כלי 6 מילימטר, זה עיבוד מיוחד לחלקים פריזמטיים, כמו שאנחנו רואים. יש לו את הירידה כל 5 מילימטר, סטפ אובר כל 3 מילימטר, שאם אני מסתכל עכשיו על הסימולציה פה, אני רואה שהוא בעצם עובד לי על כל השטחים, כולל השטח הזה פה, ממש סיים את החלק הזה עם ה-HSM. זאת אומרת, השתמשתי פה ב-3D eye machining והשלמתי את זה עם ה-HSM בעצמו. עכשיו, לסיים את, מה שרציתי לדבר עליו, רק כעוד דוגמה אחת קטנטנה, יש לי פה עוד חלק אחד, חלק כזה. שבעצם אתם כבר מכירים את החלק מה שעשיתי פה קודם, אבל פה עשיתי איזו תוספת. פה הייתי חייב גם כן להשלים את זה, ואני החלטתי פה גם כן להשלים את זה עם עיבוד של HSS. אם אני מסתכל ב-HSS, מה עשיתי פה סך הכל? השתמשתי ב-Parallel Cuts, Z קבוע, והשתמשתי בגיאומטריה, הגיאומטרי שלי,
השטחים האלו. פשוט תבחר לי את השטחים האלו. אם אני מסתכל בסימולציה, עוד פעם בסוד וריפי, אנחנו רואים שבעצם העיבודים הקודמים שעשיתי פה, היה ID3 משינים קודם, עשיתי פה גם כן HSM, סליחה, עיבוד גס של ה-I משינים, גם כן ניקה לי את המדרגות האלו של הסקלאפ. דמה, ולפני שאני ממשיך עם ה-HSS, בואו נראה לך גם כן את הקטע הזה, מה שהוא ניקה לי עם ה-I משינים. אם אני מסתכל פה בתוך העיבוד של ה-I משינים, אני רואה, נחזור לקטע הזה של הסקלאפ, זה בעצם מה שהוא עשה לי בעיבוד פה. הוא בעצם עשה לי סקלופ על האזור הזה פה, כשפה המדרגות שלו הן ישרות, פשוט עלה ישר למעלה. פה בגלל שזה שטח כזו, שהוא משנה את, את הזווית שלו, יש לו פה יותר להוריד, אז פה הוא עשה מדרגות יותר קטנות. אנחנו נראה ממש בתוך הסימולציה מאוד יפה, אם אני אפעיל את הסימולציה, ובואו נסיים את הסימולציה כמו שאתם רואים פה עכשיו. נעשה את זה קצת יותר לאט. פה אנחנו רואים שהוא עשה הכל מסביב, פה במקרה הזה הוא חדר בפנים, כדי לראות שיש לו אפשרות גם כחדירה. אבל עכשיו פה תכף אנחנו נראה, כשהוא מתחיל לעבוד מבחוץ, הוא בעצם בנה פה מדרגות. על השטח הזה. עכשיו, כשעשיתי את ה-HSS בסוף, לא הייתי חייב לעשות עיבוד גס של ה-HSS, בגלל זה כבר היה עשוי עם ה-I משינינג. פשוט השלמתי את העבודה עם ה-HSS על השטחים האלו, כמו שאתם רואים עכשיו. אז בעצם, בגדול מה שאנחנו ראינו בוובינר הזה, דבר ראשון, ראינו את הנושא של HSS, כמה בכל מצב, עם כל מיני עבודות שונות, אם זה 2.5D, אם זה 3D I machining, איך אני יכול לקחת אזורים, פשוט להשלים אותם בפשטות עם ה-HSS. וכמובן ראינו גם כן, כמו שאני תמיד מנסה להבין, את הכוח של ה-I machining, איך שהוא בעצם, אני יכול לתכנן איתו, ולהוריד את כל החומר שלי במהירות, לתכנן אותו מאוד מהר, או גם כן בקלות ובפשטות. גם בחלקים שהם גם כן פריזמטיים, אני יכול להשתמש בעבודות בעיבוד של I machining 3D, כדי להשלים את העבודות. אוקיי, אני עכשיו אתחיל לענות השאלות, אני רואה שיש פה כמה שאלות. אוקיי. מישהו שאל את השאלה בנושא של הקדמה של של I-Machining בפיניש, והקדמה של I-Machining בפיניש הוא בהחלט לא מהר מדי, לא מהר מדי. כמו שאמרתי לכם, ב-I-Machining, כשהוא עושה את עבודת פיניש, הוא גם כן לוקח את זה בפיניש, הוא לוקח בחשבון שהוא בפיניש, והוא יודע גם כן שם, בגלל שהוא בפיניש, לעשות עבודה יותר איטי על השטחים האלו, כדי שזה יהיה ממש חלק ויפה, אבל בכל זאת, הוא עושה את זה מהר מאוד ומאוד יעיל. מישהו שאל אותי פה איך עשיתי סטוק שקוף עם ברגים, זה אופציה של SolidWorks, שפשוט הוספתי שם ברגים, יש לי פה ספרייה של כל מיני ברגים, וגם את הסטוק אפשר לעשות אותו שקוף. בואו אני אלך רק את החלק הזה עוד פעם, אם אני לא טועה זה היה החלק הזה. אוקיי, והיה לי פה קונפיגורציה שזה שאם אני מסתכל על החלק בעצמו של האסמבלי שלו, הדיזיין מודל, החלק שלי, הוא בעצם, אם אני פותח את זה פה,
הוא בעצם בנוי משני סולידים. פשוט כשבחרתי את הגוף הזה שעשיתי אותו, בואו נפתח אותו רגע שאני יכול לראות לכם. זה, אם אנחנו כבר פה, בואו נסתכל על זה. יש לי פה את החלק בעצמו. כשבניתי את הגוף מסביב, בואו נכנס רגע לפה. למשיכה שעשיתי, הורדתי את האופציה של merge results, שיש שני חלקים נפרדים. ככה פה למעלה קיבלתי שני גופים, שני סולידים. כשפתחתי את זה, את הפלוס הזה, יש לי פה את הגוף שעשיתי, כפתור ימין עליו, אני יכול להגיד לו, change transparency, תעשה את זה שקוף. כרגע זה לחוץ, אז ככה הוא עכשיו שקוף, רואים אותו עכשיו שקוף. ופה יש לי עוד ברגים שהוספתי את זה אחרי זה. בואו נסגור את זה כרגע. ונראה שתוך העץ בנייה שלי של ה-SolarWorks, אל תשכח שאנחנו עובדים ב-SolarWorks, אנחנו תמיד נמצאים בתוך SolarWorks עצמו. יש לי פה ברגים שאני פשוט הוספתי אותם, וככה עשיתי את המייט והכל. זה מי שרוצה, אני באופן פרטי יכול לראות לכם קצת טריקים גם כן בנושא של SolarWorks, וזה בהזדמנות אחרת, לא עכשיו. אוקיי. עכשיו, בחינת החלק הזה, אם אני יכול לתת את זה למישהו, אני אבדוק את הנושא. אם אני יכול, אני אתן את האופציה לאנשים שהם יכולים גם כן לקבל את החלק הזה, שיכתוב לו אני אימייל ואני אדאג שהוא יקבל גם את החלק, מי שרוצה את זה. אוקיי, אני מודה לכולכם שהשתתפתם בוובינר. מקווה שמאוד נהניתם מהוובינר, וכמו שאמרתי, כל שבוע אנחנו נעשה וובינרים על כל מיני נושאים שונים שיש לנו בתוך התוכנה, ושיהיה לכם המשך יום טוב, ושיהיה לכם כמובן גם חג פורים שמח. The organizer has entered.